שלום לדוקטור יצחק דרימר, מי שמפתח ומייסד את תחום של רפואה אולטימטיבית. שלום. בתוך תוכנית הטיפול הדיגיטלית, מהו הצעד הראשון בעקבות המצב שאנשים הכי צריכים כשהם בבית, כשהם בסטרס, כשהם בלחץ, והם רוצים לחיות? הצעד הראשון הוא תובנות. תובנות לגבי מול מה אנחנו עומדים. אז מצד אחד המדיה יכולה לספר משהו, מצד שני אחרים יכולים לספר משהו. הצד השלישי הוא באמצע. מה באמת אנחנו עוברים? ושאתם תבינו מה באמת אנחנו עוברים, רמת הפחד והחרדה שלכם, רמת הפחד והחרדה ירדו, רמת הוודאות שלכם תעלה, רמת הידע שלכם תעלה עם המודעות. ברגע שזה מתרחש, זה הדבר הראשון שאתם עושים, לתמוך במערכת העצבית שלכם, במערכת החיסונית שלכם, בקיום שלכם. זאת אומרת, קודם כל בוא נבין מי זאת ידידתנו הקרובה והמאיימת קורונה. מה זה הנגיף הזה? אז הנגיף הזה, COVID-19. זה קורונה. ויד זה וירוס. די זה דיזיז. 19 זו השנה שבה גילו אותו. כל הזמן, במשך כל הדורות, אנחנו חשופים לווירוסים, בקטריות ופטריות. הגוף שלנו קולט אותם, מערכת העצבים שלנו מאבדת אותם עם עין, מפתחת נוגדנים, וככה אנחנו מתגברים. מי שלא יתגבר, לא יתגבר, אבל רוב האוכלוסייה, רובה מתגברת, בלי בעיות מיוחדות. זאת אומרת, הקורונה, שבעצם גילו אותה לפני שנה, יכול להיות שהיא תמיד הייתה פה, רק פשוט לא הובחנה ככזאת? אז קורונה, יש כמה סוגים. אז אנחנו חשופים לקורונה כבר הרבה שנים, אבל לא לזן הזה. עכשיו, הזן הזה הוא החדש שמוצג לגוף שלנו. אנחנו הופכים את המערכת החיסונית שלנו לעמידה בפניו, ובזה זה מסתכם. אז עכשיו הגוף שלנו מקבל תצוגה של דבר חדש, זה נורמלי. זה חלק מכל התהליך האבולוציוני החיסוני של האדם. זאת אומרת, אתה בא ואומר שבעצם כמו שכל שנה, באותה תקופה, אי שם, בחורף, אנחנו שומעים על הזקנה מהשפעת במסדרון, בגלל הנגיף החדש של השפעת, כן. שהגוף עדיין לא יודע, ומתים ממנו בארץ, ומתים ממנו בעולם, אתה בא ואומר, היי, בעצם זה סוג של נגיף שהגוף טרם מסתגל אליו. עכשיו, לטובת אלו מאיתנו שאינם זוכרים את התחום הזה מעולם הביולוגיה ועדיין לא השתלמו בתחום של רפואה אולטימטיבית, סליחה לבורות, מה זה נגיף? וירוס, אוקיי? קטן מאוד מאוד מאוד, כמעט בלתי נראה, הרבה יותר קטן מחיידק, כ-100 פחות בגודל, והוא חודר לתוך התא וגורם להתנהלות מסוימת שפוגעת בתא. וההתנהלות הזאת היא? עכשיו, לעומת זאת, סתם דוגמה, חיידק נמצא מחוץ לתא. אז קל לפגוע בחיידק כי הוא מחוץ לתא, והוא לא הורס את התא שמנסים לפגוע בחיידק. בווירוס אתה לא יכול לפגוע, כי הוא בתוך התא. ואם אתה רוצה לפגוע בווירוס, אתה צריך להרוס את התא, הרסת את הבן אדם. אז לכן, במרכאות, אין תרופה לזה, אבל התרופה האמיתית לזה, זה שאתה הופך להיות יותר עמיד, מחוסן מבחינה פנימית, עם המערכות שלך, והתאים שלך, הרקמות שלך. כל המערכות גוף שלך, אז הווירוס הזה, אם הוא פוגע בך, הוא פוגע במעט מאוד או בכלל לא, אתה מפתח נוגדן אליו ואתה בסדר. ושאתה תפגוש אותו בעונה הבאה, אתה תהיה עמידה, אתה לא תדע בכלל שפגשת אותו. זאת אומרת, אתה בא ואומר, ניתן בכלים טבעיים ופשוטים לחזק את העמידות של כל אחד ואחת מאיתנו אל נגיף הקורונה. בהחלט. ואם אני שואב את הנקודה שפתחת בכלי הראשון במסגרת הסדרה הטיפולית הזאת הדיגיטלית, אתה בא ואומר, קודם כל ידע, להבין מול מה האנושות כרגע ניצבת, בלי הטייטלים המפחידים והגבות המורמות באולפני הטלוויזיה, אלא קודם כל פשוט להבין ולקרוא מהי הקורונה, מהו הנגיף הזה. אמת. עד כמה יבואו ויגידו,
כמה ברמת נקרא לזה הקטלניות של הנגיף מ-1 עד 10, עד כמה הוא באמת קטלני יחסית לאבולוציה של האנושות? לא יהיה בסטנדרט מעל הרגיל. אם אתה הולך לקצוות של אנשים שמאוד מבוגרים ומערכת החיסונית שלהם בעייתית, הם ייפגעו מכל דבר. ואם אתה הולך לתינוקות שמערכת החיסונית שלהם בעייתית, הם ייפגעו מכל דבר. זה לא ספציפי רק לווירוס הזה, הם יהיו חשופים לכל דבר, לכל בקטריה או לכל וירוס אחר גם כן. ולכן רוב האוכלוסייה לא תדע בכלל שהיא נדבקה. היא לא תרגיש בכלל שהיא נדבקה, ואם היא תדבק, זה יהיה בתגובות גוף של סוג של צינון. בין יותר קל ליותר קשה, אבל בזה זה יסתכם לרוב האוכלוסייה בעולם. הבנתי. אז אתה בא ואומר, קודם כל, בואו שאנשים ירכשו את הידע, יתחברו למאגרי האינטרנט ויקראו, יגגלו, יחפשו באופן ניטרלי, כאילו לבודד את זה מרעשי אולפנים, תאבי לצורך העניין, באופן טבעי, תאבי הרייטינג והדרמה וכו'. קודם כל באופן ניטרלי, כמה שאפשר סטרילי, לשבת מול הסמארטפון, לטלפון, להבין מהי הקורונה. אם אתה כדוקטור, כמי שמתמחה בתחום של רפואה אולטימטיבית, אם היית צריך לזקק לאדם באיזשהו speech elevator, ב-30 שניות, מהי הקורונה בשביל האדם האידיוט, איך היית מגדיר אותה, איך היית מאפיין את הנגיף הזה? עוד נגיף שהאנושות פוגשת בדרכה כבר אלפי שנים. עוד נגיף, אז הגוף שלך ייקח את הנגיף, יעבד אותו עם עין, יפתח כנגדו נוגדנים, יעשה אותך מחוסן ובזה זה יסתכם. אז זה עוד נגיף. יש נגיפים שהם יותר עוצמתיים, יש נגיפים שהם פחות. עוד נגיף. כלי ראשון בתוך סדנת הטיפול הדיגיטלית של מרכז דרימר לרפואה אולטימטיבית. תודה רבה. אנשים שרוצים ליצור קשר ולקבל עוד חיזוק בדמות שיחת טלפון, באמצעות וידאו וואטסאפ, וכמובן באמצעות גישה פנים אל פנים, פשוט להשאיר פרטים, לפנות, ואתה יחד עם הצוות עוזרים, מתקשרים ומסייעים. בהחלט. דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה. תודה.